דני מתיידד עם הפרות פה. היי. וזו פרה חמודה. פרה מספר 983. הנה מתקרבת אליך דני. דני תשחק איתה. תלטף אותה, אל תפחד. תלטף. פרה חמודה. זה שלא תביא לך ביס. תוציא ממנה חלב מהפטמות. נכון חמודה? אני לא מגיע לפטמות. יאללה, תזיין אותה בתחת. אני לא מגיע לפטמות. שוט. נכון פרה חמודה? בוא נסיים לה את הפטמות. בוא ניתן לנו. ידעתם שהפרה מוציאה חלב? לא. שובתי זה אפיה. לא יודע. תן לה נגיחה, תן לה נגיחה. תן לה נשיקה, אני אצלם. נותן לה פה במצח. נותן לה נשיקה. אני לא אפשר. נשיקה. עם הלחי, די, מה את לא עושה? זה שעיר. יורד ברזל, תן לה לק. שתלקק לך את היד. לא תודה. ואני מפחד. יאללה, תעשה את בנג עם הביצים. אבל לתוך הפרה. מול הפנים של הפרה. יאללה. יאללה. מה נאייק? יאללה, נו. יאללה! תעשה, נו. את בנג עם הזין. נו. את אוהבת את זה, מותק? את אוהבת את זה? אמא שלך פרה, יא בת זונה שמנה. סקסי, סקסי בבושקה, אל תסתכלי עליי ככה. סתם, תן לה לטף אותה. דרכתי על חרה עם הכפכפים החדשים. מג'יק סנרייז, מה נאייק? הנה עוד פרה מכוערת, איכס איזה ביצה. זה פר. הולכים מכות, יאללה מכות, יאללה. עושה אפצ'י. טוב דני, תגיד ביי ביי. ביי. ביי ביי. אני פרה משתעלת. דני אוהב בנים. חציל! מה חציל? חציל שאתה הולך לקבל בראש! אבל למה? כי אתה לא יודע מה זה חציל! חציל! זה חבר שלי, אני הולך לעשות איתו אהבה עכשיו! אני מביא לחציל שלי ביד! נתי, סיימת? סיימת להתקלח? אני מאבש את השיער! מאבש את השיער! מאבש את השיער! אני אזרוק אותך להסתר, אמו! יוס, תגיד! מה? יוס, איזה זין גדול יש לי. אתה להביא לי ביד? אוקיי. אני מתארח. אתה משועמם, נתי. תסתכל איך אני עובד, שאתם רואים? תגיד, מאיפה השקית הזאת? לא יודע, מצאתי בתוך ההסתרה. אוקיי. ממש פה. איך מישהו חרבל פה. נתי, מה יש לך להגיד לפני שנסיים? קונץ. לא בא לי להחליט פה. סגרו שפגעת בנים. סתם יום משנה. ביי. Mama